שלום לכל הצופות והצופים, משה דיילק ישראלי נמצא אתכם בסרטון נסיעה לא תדיר. ואתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו שתפו, שימו לי לייק וטיפחו בערוצנו. אני בטסלה מודל Y דואל מוטר עם חיישנים 2021, ואני דיווחתי לכם לפני מספר ימים, אולי לפני יומיים, שטסלה שחררה FSD לכל בעלי טסלה בארצות הברית, אולי גם בקנדה. בארצות הברית חינם חודש, נסה, תטעם, תבין, מה שאומרים. אבל זה לא הנושא של הסרטון. אם תרשו לי 30 שניות של קצת היסטוריה, אתם לא יכולים לתאר את העולם ללא מטוסים. למה שלא ניסע בספינות מפרץ, נשות בספינות מפרץ בערך חודש, חודשיים, בין אירופה לארצות הברית למשל, כמו קולומבוס. או בוא נחזור לטלפון חוגה, אני גדלתי על טלפון חוגה. או למה צריך מכוניות, בוא ניסע על סוס ועגלה. או בוא נחזור ל-CD RAM במקום נטפליקס. או you get my point. האדם מטבעו אף פעם לא יוותר על טכנולוגיה. כשהמציאו את הגלגל, האדם הקדמון אמר לא, בוא ניסע דברים על הכתף, זה עדיף מאשר לגרור אותם עם העגלה. You get my point. עכשיו אני אומר לכם, ואחד מהאוהבים שלי תמיד מקסח אותי בנושא הזה, בנאצה, אוקיי, אל תיק את הכמן, איך שאומרים. אז אני אומר לכם, העולם זה לא אני, אבל אני מה שנקרא טסטימוניאל, אני עובדה חיה בשטח, אני עושה את זה עכשיו. הרכב שלי מסיע אותי ללא ידיים, ללא לצורך לגוע בהגה, אתם פשוט צריכים להסתכל, שים כתובת, הרכב ייקח אותך. מה שאני מנסה להגיד, העתיד זה כבר עכשיו, הוא שלושה דברים, ואין בלתם, mark my word, אין בלתם. זה רכבים חשמליים, רכבים אוטונומיים שנוסעים לבד, מסיעים נוסעים, וטעינה אלחוטית. אז חשמלי, אוטונומי ואלחוטי. וטסלה, שחררה את הסרטון הזה שאני מראה לכם, הסרטון הראשון של הטעינה האלחוטית של הרובוטקסי העתידי. עכשיו, אני לא אומר שבכל הרכבים לא תהיה אפשרות לטעון עם כבל, כמו שיש לנו עכשיו, אבל זה העתיד. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? מפני שתגידו לי משרד תחבורה אחת בעולם שיתנגד, שיקבל את הנתונים, שרכבים אוטונומיים מצילים חיים, והם הרבה הרבה יותר בטוחים מבני אדם. אז נותן לכם דוגמה בארצות הברית. נראה לכם שמשרד התחבורה בארצות הברית יגיד לחברות רכב אוטונומיות, 40 אלף הרוגים בשנה בתאונות דרכים בארצות הברית זה עדיף מאשר 0 הרוגים עם רכבים אוטונומיים? זה עדיף. ואני אומר לכם, זה יקרה ב-5-10 שנים הקרובות. עכשיו, יש מקומות מתוחמים מאוד, דיברתי על זה בעשרות סרטונים, מתוחמים מאוד בארצות הברית, בלונדון, בסין גם, הסינים אלופים, דבר עליהם עוד שנייה, שיש כבר מוניות אוטונומיות, ללא נהג, ללא כלום. זה מתוחם אמנם. אבל מה שטסלה מנסה לעשות, זה להפיץ את זה בכל מקום, על ידי תוכנה, על ידי חומרה, AI כמובן, ודאטה, הרבה אלפי מיליונים, מיליארדים של קילומטרים של ניסיון. והרעיון של רכב אוטונומי, חשמלי, טעינה אלחוטית, זה it's coming. עכשיו, איך אני יודע? הרי לפני 10 שנים, שטסלה התחילה לייצר את ה... 12 שנים, אני אגיד, יותר נכון, הטסלה מודל S הראשון והסופר צ'ארג'ר הראשון, טסלה הייתה כלעג וככלס. זה מה שנקרא באנגלית ridiculed. רעיון, רכב חשמלי שאתה צריך לטעון אותו בבית, או לנסוע לצ'ארג'ר, סופר צ'ארג'ר ולטעון אותו, איזה רעיון מפגר. לא. תראו מה הסינים הבינו את זה מהר מאוד. ותראו מה הם עשו, השתלטו על שרשרת הייצור, שזה ליתיום, קובולד, LFP, סולות LFP של מבוססות ברזל, ו-50% מהייצור החברות החשמליות זה הסינים. עכשיו, מי לא הבין את זה? חברות הרכב המסורתיות, גם האמריקאיות וגם האירופאיות. והרכבים שהם מוציאים, עדיף שהם לא יוציאו אותם, אוקיי? אז חברות סיניות, BYD, גם הייתה בדיחה בהתחלה. אפילו אילן מאסק צחק עליו, זה לא יפה מצידו. וג'ילי, וכל הגרועות שלה. וכמובן טסלה וכל השאר, ריביאן אפילו, למרות שזה רכב, לא חשוב, לא ניכנס לזה. מה שאני רוצה להגיד, זה winner take most. לא winner take all, winner take most.
המנצח לוקח את הרוב. באוטונומיה, עכשיו, כולם היום מבינים חשמלי is the way to go. אנשים שיש להם רכב חשמלי, 90 ומשהו אחוזים, לא חוזרים אחורה. זה לא משנה איזה סוג של רכב. לא חוזרים אחורה, אף אחד לא חוזר אחורה. אבל אחרי שאמרנו את כל זה, סליחה, העתיד הוא חשמלי, אוטונומי ואלחוטי, ונשתה לחיים. תודה שצפיתם, ונפגש בסרטון הבא.